הוא היה תקופה שאתה, אני יודע, אתם לא יודעים, הוא היה תקופה שהיה בא כל שבת בצהריים, ו... ארבעה, חמש שנים. לאיפה הוא היה מגיע? פה, במושב, כן, יש בסמדרש. הוא התפלל שמה בשבת בבוקר. לא, אני מדבר עכשיו במינכה. במינכה, וגם במינכה. אני אומר כבר, השם הזו, קצת נשמע, אני עכשיו נהיה בו, השם הרוב, 33 שנה, אומי, כן, אומי, כן, הייתה בשבתות הקיץ, גם באחר דבר, בקשור בית הארץ, עד כה מלא כמה שנים. ולתת כזה כל שם אחרי הדרוש של אמר, כזה רעיון, אחרי הרבה פעמים, שלא עם אסטרנטל, אז אהב את זה, לא עושה את הפשעה. יש מועד גלבסום, אור ישראל מובסור סלמטו, צריכים להיזה.